שלום חברים וחברות, עכשיו נעשה שתי אסנות של אשטנגה יוגה שנקראות אוטיטה טריקונאסנה ואוטיטה פשוקונאסנה. אנחנו עומדים בפרופיל, פיתיים נמסטה, בשאיפה פותחים פיסוק ימינה, כאורך רגל, אוטיטה טריקונאסנה. רגל ימין ישרה, רגל שמאל, 45 מעלות פנימה, בטן אסופה, כתפיים מסתכלות קדימה, שאיפה, ידיים לצדדים לאינסוף, נשיפה אנחנו הולכים ימינה עד הסוף, ואפשר לשים יד ימין על שוק, יד שמאל מעלה, ואפשר לאחוז בוין רגל ימין, ומבט מעלה. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, להוריד מבט שאיפה לעלות, רגליים אקטיביות, נשיפה על סיר עקבים, להסתובב לצד שמאל. רגל שמאל ישרה, רגל ימין, 45 מעלות פנימה, שאיפה, ידיים לאינסוף, נשיפה אנחנו הולכים שמאל עד הסוף, לאחוז או שוק רגל שמאל או בוין, ומבט מעלה, אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, להוריד מבט שאיפה לעלות, נשיפה ידיים למותניים, לצמצם פיסוק בין הרגליים, ולחזור לראש המזרן, לנוח, להסדיר נשימה, בטן אסופה, קודקוד ראש גבוה, צמצם קצת פנימה, ובשאיפה שוב פותחים פיסוק לאורך המזרן, פיסוק בין הרגליים כאורך רגל, רגל ימין ישרה, רגל שמאל 45 מעלות פנימה, לכופף ברך ימין, מרפק לירך, לשען, אפשר להישאר כאן, אפשר ללכת הלאה, קצות אצבעות לפני ברך ימין, אפשר להישאר כאן, אפשר ללכת על יד שמאל מעלה ומעל אוזן שמאלי, חמש נשימות, אחד, שתיים, מבט ליד שמאל, שלוש, ארבע, אנרגיה כלפי מעלה הולכת, חמש, להוריד מבט שאיפה לשען על הירך, נשיפה לעמוד. להסתובב לצד שמאל, מחליפים ידיים, מחליפים רגליים, שאיפה ידיים לצדדים, נשיפה לכופף ברך שמאל, לפתוח עוד פיסוק אם צריך, אגן נמוך, אפשר להישאר כאן, אפשר ללכת הלאה, קצות אצבעות לפני ברך, יד ימין מעלה, אפשר להישאר כאן, אפשר להעביר יד מעל אוזן ימין, אחד, שתיים, שלוש, מבט ליד ימין, ארבע, חמש, להוריד מבט, לשען על ירך, שאיפה לעלות, נשיפה לצמצם פיסוק בין הרגליים, ולחזור לסמאסטי, ידיים נמסטה, נשימות עמוקות, מלאות, להשקיע דופק, להסדיר נשימה, ים טוב לכולם, חברים.
Namaste.